שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. אני הולך להפוך את החלל הזה לחדר על ידי בנייה של מחיצה לפה ולפה, עוד מטר בצורה של נון סופית. פה יהיה לנו דלת שתיפתח לתוך הקיר. הקיר יהיה קיר 10, לוח גבס מפה, לוח גבס מפה, דהיינו חד קרומי. קרום אחד מפה וקרום אחד מכאן. למחיצות גבס יש תקנים, אז אנחנו נצטרך להקפיד על הוראות יצרן. כל אחד יכול לעשות, אין פה איזה משהו אקוטי, רק צריך להקפיד על הדרישות, ואנחנו נעשה את זה עכשיו. ההקפדה היא בעיקר גם מבחינה אקוסטית, אנחנו צריכים למקסם את האקוסטיקה של המחיצה, שבחדר יהיה לנו שקט, ואנחנו נעשה את זה עכשיו. בואו נתחיל. הדלת זה למעשה נתון שיקבע לנו את המרחק של המחיצה. אנחנו נשמור את המחיצה על קו ריצוף, אבל לפני כן הדלת תקבע לנו את המידה, אז בואו נעשה את זה. פה אני אמור להיות בקו 0 אחרי הגבס. עכשיו אני אשים את הפרופיל בצד, ניקח לוח גבס עם הצד הישר של המכונה, נשים אותו בקו 0 עם הקיר ונסמן את הלוח. פעם למעלה, פעם למטה. יחד עם זה, מאחר וזה הולך להיות לנו פה משקוף של הדלת, אנחנו חייבים לדאוג שהקיר יהיה בפלס ולא לחרוג. אם הקיר לא היה בפלס, את הפרופיל הייתי שם בצורה מפולסת בכל מקרה, ואחר כך הייתי מתגבר על הפינישים פה שהיה בחסר או בעודף, זה לא משנה. עכשיו, יש לנו פרופיל. כל פרופיל, או מסילה על הרצפה, או פרופיל על התקרה, או ניצב פה, זה לא משנה. אנחנו נשים לו בידוד פס איתום בגב שלו, שלא יהיה לנו מעבר של רעש בין הפרופיל לבין הקיר. איך עושים את זה? ככה. מורידים. אתם רואים את הלשונית? כן? יופי. תופסים על הלשונית, לוחצים, וזה מוכן, אפשר לקבע את זה לקיר. אוקיי, עכשיו אני רוצה למצוא את הקו הזה, או את הקו הזה, זה לא משנה, ולהמשיך אותו בקו ריצוף אחיד. מה זה אומר? אני אצמיד את הפלס. אני אצייר לי את הקו הזה. נמדוד את המידה שלו. אני מודד 110, זה יותר מדויק לי למדוד 110. יש לי בדיוק 8. אני מתרחק לפה, בואו נזיז אתכם גם. אני לוקח את הקו ריצוף ומצייר לי 8 גם פה. עכשיו אני אקח איזה חתיכת פרופיל. אוקיי, אני צריך את הקו הזה. הוא ישמש אותנו בהמשך. ואני עושה X, תמיד X'ים בצד של העובי של המסילה, שלא נתפוס הפוך. אז זה החישוב שלנו, אתם רואים, ויש לנו קו ריצוף אחיד. אולי קשה דרך המצלמה לראות, אבל פשוט חשוב לשמור על הקו הזה, כי זה מה שנראה בסוף. הפרופיל הזה לא צריך להיות מחוזק, בגלל שהוא כבר מחוזק לקיר ומעוגן, אז אין מה שיזעזע אותו. אבל בכל זאת אני אוסיף לו עץ בפנים, ואני מכסה אותו במסילה, במסלול, ואז אני יכול להמשיך את שאר הבנייה. על גבי המסילה הם יכולים לעשות את ההקצפה של הדלת בהתקנה. העץ שלנו כבר בפנים. נוריד את זה למטה ונתחיל
לפלס את החזית, את זה. אנחנו צריכים את זה שיהיה לנו מפולס. מה אתם צריכים עוד להקפיד אחרי שאתם מתחילים להבריק פה בצד, שזה יושב לנו בצורה ישרה. מי שלא בטוח יכול להשתמש במד זווית ביחס לקו שהוא צייר על הרצפה, ולבדוק את זה. אוקיי, אנחנו פה. שימו לב, זה ה-80. זה ה-80. זאת אומרת, מפה לשם זה המשקוף שלי. וזה השן. השן למעשה היא ההתחלה של המסלול רצפה שישב לנו כאן. אבל, שימו לב, אנחנו צריכים לתת גבס אחד. אז עוד פעם אנחנו ניקח חתיכת פלטה, נצמיד אותה לכאן, אוקיי? ואז המסילת רצפה שלנו יושבת מהגבס ולפה. ואז שאני אשים את הגבס, אתם רואים? מה שנשאר לי זה להצמיד אליו ניצב ומסלול, ואני מקבל בדיוק את אותו שן שעשיתי שם. אבל אם אתם תפספסו את השלב של לוח גבס, אז אנחנו נשב פה ופספסנו סנטים פסיק 2, וזה ישבור לנו את המידה שם. אז לא לשכוח, תמיד לקחת בחשבון את הלוח גבס. זהו, ומפה, זה המידה שלנו. ועם זה אני ארוץ עד הסוף עם לייזר הפעם. מה שאני אעשה, אני אקח כבר מידה. וזה יוצא לי 18 בדיוק. מפה, 18, אתם רואים פה 28, פשוט כי אני מתחיל מ-10. ואני אסמן לי 18 מקו הריצוף. ונשים את הלייזר על שניהם. לפני הכל נמתח קו עם צ'וק ליין. מצמידים את הלשונית בצד אחד. שימו לב שאתם באותו צד. בצד החיצוני, בצד החיצוני. תנו מתיחה, חשוב למתוח. ויש לנו פס, אנחנו נצמדים אליו. כל 50 סנטימטר בערך, ולהיזהר מקווי חשמל. אם אתם רואים חשמל, לעבור אותו טיפה. כן, נתחיל לפזר את הניצבים כל 60, כאשר החלק הפתוח פונה לכיוון הסגירה. אם אני מתחיל את הלוחות מפה, אז החלק הפתוח לכיוון הסגירה וכן הלאה. מה שחשוב, את ה-60 אנחנו נעגן עם בורג פחפח, את ה-1.20 נשאיר פתוח ונתאים אותו אחרי שנחבר את הלוח.
כדי להעצים את האקוסטיקה, אנחנו מדביקים פס איתום, כמו ששמנו על כל ההיקפי, את התכלת, רק עם דבק מקלפים ומדביקים על החזית של הפרופילים, ועל זה שמים את הלוח גבס. אז אין לנו את הבאונס, אין את הרעידות, לא עובר כל הרעש של הוויברציות. עכשיו, זה לא שסתם אני ממקם את הפרופילים עם הצד הפתוח לכיוון הסגירה, זה פשוט למנוע קפיצה בין החיבורים של הלוחות בפאזה, פה. פשוט, אם זה היה הפוך, היה סיכוי גבוה שהיה לנו פה קפיצה בחיבורים של בין הלוחות. זאת הסיבה. נקודה נוספת, אנחנו מדביקים את פלציב על גבי המתכת, ועל זה שמים את הלוח גבס, נהיה לנו מין איזה מרווח כזה, שקצת מקשה עלינו להבריג ברגי גבס רגילים של 2.5, או שתעברו לבורג 3.5 ישר, או שפשוט אל תתנו לחץ, תנו לבורג את הסיבוב הראשון, והוא נשאב פנימה לבד ויודע להכניס את עצמו למקום. מאחר ואני תופס פה מסך, לא עם זרוע יוצאת, אלא שאני מצמיד אותו לקיר, אני אשתמש פה בדיבלים, אנחנו נתרכז בזה גם כן בסוף, דיבל רק לגבס, שמחזיק לנו 60 קילו, זה של פישר, אנחנו נראה את זה בהמשך, לכן אני גם כן אוהב לעבוד עם הלוחות גבס של טמבור, הם מחוזקים יותר, ויכולים לעמוד במשימה הרבה יותר טוב, אז אנחנו ניגע בזה בהמשך. עכשיו, איך נכון לקבוע את המשקוף העליון? בגלל זה אני המשכתי את המסלולים עד הסוף. אני אראה לכם עכשיו, אני תופס פשוט ניצב פה, ניצב בצד השני, וביניהם מסלול, וזאת הדרך הנכונה לעשות משקוף. בואו נראה איך עושים. אז נבחר את הצד הנמוך יותר, נסמן את מידת משקוף, מה שמתאים לנו, ואז אנחנו נפלס את זה לצד הגבוה יותר, כי הפוך זה לא יצא לנו. פח אחד, בעזרת הפלס גם אני מיישר את הדפנות האלה, לכן הקיבוע הוא מושלם. חסר לנו עוד ניצב אחד באמצע בשביל הפלטה העליונה, ואפשר לסגור את החלק הזה.